ברוך השם, הדיסקים הוצאנו כבר, אני יודע, למעלה ממיליון דיסקים. אין לכם מושג כמה זה קשה. עכשיו, יצא דיסק חדש, 100,000 דיסקים יצאו, 55,000 שקל. לבוא לשים 55,000 שקל, כשאני כל כך צריך את הכסף הזה, אפילו יש פה שלושה מזגנים לא עובדים, כן? במקום לשים את הכסף על המזגנים, שמתי 55,000 שקל על דיסקים. כמובן, תרומות של אנשים וכו' וכו', גם מכספי שלי. עוד צריך לעשות עוד הזמנה של עוד 200, כי זה לא מספיק 100 מהדיסק החדש, עוד 200,000 שקל, זה יעלה עוד איזה 100,000 שקל לפחות. זה לא פעם ראשונה, זה אולי פעם עשירית, פעם 15, כל פעם נגלות 100,000. מה גורם לבן אדם לעשות פעולה טובה? אני עכשיו נכנס קצת לעומק של הדבר. מה יגרום לי עכשיו? אני בן אדם, יש לי יצרים. קשה להשיג כסף היום, זה לא קל, גם יש כל כך הרבה הוצאות, ברוך השם. הוצאות חדשות שאנחנו מתחילים כל פעם דבר חדש. עוד אברכים יקרים שמגיעים ללמוד תורה, עוד נזקקים שצריך לעזור. מה גורם לבן אדם לעשות פעולה כזו, ללכת ולשים עוד כסף? התשובה היא, הערך שהוא נותן בעצם לפעולה. מה גורם לי להוציא עוד דיסק? כשבא אליי בן אדם ואומר לי, הרב, שמעתי את הדיסק, או אישה אומרת לי, קיבלתי בעל חדש. קיבלתי בעל חדש. בעלי, שמתי לו את הדיסק באוטו, היינו לפני פירוק של בית, והבעל, ברוך השם, התחיל ועבד ועבד, ופתאום הוא משתנה, הוא חוזר הביתה, קונה לי פרחים, דבר שהוא לא עשה בחיים. הוא מתנהג יפה לילדים, הוא מתרכך, העיניים שלו נהיות טובות יותר. זה גורם לי בתור בן אדם, ועוד פעם, אני בן אדם, אני מודע למגרעות שלי. זה גורם לי לעשות את הפעולה הזאת עוד פעם. ללכת עוד פעם עכשיו ולהוציא עוד פעם דיסקים, כי הבנתי שהפעולה הזאת היא פעולה שוות ערך, היא יקרה מאוד. כשאני עכשיו למשל מחבק את הילדה שלי ומדרבן אותה להצליח במבחן, וברוך השם היא הצליחה במבחן, היא חוזרת 95 במבחן, שזה קשה לה מאוד, כשאני רואה את הציון 95 באופן אוטומטי, אני אומר לעצמי בפנימיות שלי, אני אלך לדרבן אותה במבחן הבא עוד פעם, כי הפעולות שלי הן טובות. לעומת זאת, תארו לכם שהוצאתי 100,000 דיסקים, אף אחד לא ניגש אליי, לא אמר לי כלום, אף אחד לא נתן לי אפילו מחמאה. לא ש... עוד פעם, זה נשמע לכם קטנוני שאנחנו צריכים מחמאות, אבל תיכנסו רגע לעומק הדבר, אף אחד לא בא ואמר לי, תשמע, זה דבר גדול. בפעם הבאה שאני ארצה להוציא דיסקים, אני לא יוציא אותם, כי אני לא מעריך את מה שאני עושה. אחים יקרים שלי, סוד ההצלחה שלכם לעשות דברים טובים בעולם הזה, תלוי אך ורק בזה שאתם תעריכו את מה אתם שווים. תעריכו את הפעולות הטובות שאתם עושים.